הגעתי לשלב כזה בחיים שלי שאני יודע להתכונן לרעיון עבודה שבידיעה שישאלו אותי שאלות לא במקום. תמיד אומרים שהמראיין והמרואיין הם באותה עמדה. זה לא בדיוק ככה בפועל, זה לא סימטרי. הסיבה לדעתי שלא מתלוננים זה החשש והרצון כן להיות מועסק בסופו של הדבר. עם הזמן למדתי להתאים את התשובות שלי למה שירצה את מי שראיין אותי. עד שהגעתי לפגישה, השאלות היו מאוד מאוד רלוונטיות לנושא, וברגע שהגעתי לראיון וראו שיש לי כיפה על הראש, השאלות מיד הפכו לכמה כיפה מתאימה לנו או לא מתאימה לנו, האם יהיה לך עכשיו בעיות עם נשים, זה הפך להיות הנושא המרכזי והיחיד. ואז בתמימותי, הייתי יחסית בתחילת הדרך, אמרתי, אני רוצה לצאת כל יום ב-4 מהמפעל, אני היום אמא ל3 ילדים, ואז מנהלת משאבי אנוש, הסתכלה עליי ואמרה לי, תביני, זה לא הזמן שלך עכשיו לנהל. לא, זה לא הזמן. תגדלי את הילדים. יהיה זמן, באמת יהיה זמן. זה לא נכון לך. הייתה שיחה סך הכל נעימה, אבל הגענו לאיזשהו קטע שהיא שאלה אותי, בן כמה הבן שלך? ועניתי לה, אני חושבת שהוא היה אז בן 8 חודשים בערך. ואז היא שאלה אותי אם הוא בגן, ואמרתי לה, כן, הוא בגן. והיא פשוט התפוצצה מצחוק, כזה, משהו כזה, והיא אמרה לי, איזה אומץ לשים ילד בגן עם עוד כל כך הרבה ילדים, איזה אומץ. המנהל התקשר אל הטלפון, אמר לי שהוא מאוד מאוד מרוצה מקורות החיים שלי, ושלדעתו אפילו באותו יום כבר הוא יוכל להכניס אותי. הגעתי לראיון, ראיתי אותו מסתובב, מסתכל עליי, ממש יכולתי לראות את המבט שלו יורד לי לידיים, מסתכל לי על הציפורניים, ואומר לי, טוב, זה נראה לי פחות יתאים. אני לא רוצה להעליב אותך, אבל זה פחות, לא רוצה שנפחיד לקוחות ונגרום להם לא לחזור בגלל הנראות של העובדים. מתוך שעה שלמה שהייתי שם, 45 דקות ברעיון עסקו בזה שיש לי ילדה אחת. פתאום הילדה תהיה חולה, פתאום יקראו לי מהגן. ניסיתי ככה לעשות כזה שינוי חזרה לפן המקצועי. זה לא עזר. מהר מאוד השאלה שעולה מצד המראיינת, תביני, לא מדובר פה רק בעבודה בישיבה, וצריך לפעמים גם ללכת, גם לתלות דברים, גם לעשות דברים. באסתי, היה לי חבל שבגלל סוגיית גיל לא התקבלתי למשרה שיכולה הייתה להתאים לי, ויותר מזה, יכלה להתאים להם. תקופת הקורונה הפכה את השוק משוק של עובדים לשוק של מעסיקים קלאסי. אני לא חושבת שזה הדבר שגורם לחריגות במה מותר ואסור לשאול, חריגות היו תמיד. לפני כמה שנים, היה לי רעיון עבודה בחברה מאוד גדולה. התפקיד הזה היה תפור עליי. מי שראיין אותי שם זה המנכ״ל, והוא פשוט אמר לי, כאילו, כן, זה התפקיד שלך. אנחנו ניסע הרבה לחול, יש לנו הרבה מאוד כנסים בחול, אנחנו נעבוד הרבה ביחד. ודרך אגב, אנחנו גם, את יודעת, כחלק מהתפקיד שלך, תצטרכי לשכב איתי. זה מאוד מביך, מאוד מביך. אתה מוצא את עצמך כאילו באמת speechless. אתה לא יודע איך לענות לזה, אתה לא יודע מה להגיד לזה. ואמרתי לו שתקשיב, אני נשואה, יש לי 2 ילדים. אני לא מתכוונת לשכב איתך ואני לא מתכוונת לעשות שום דבר. המשכתי להסביר את עצמי למה אני לא צריכה לשכב איתו, שזה הזוי מבחינתי. אבל לא רציתי עכשיו לסיים את זה באיזושהי היסטריה מטורפת. בהתחלה, כשזה התחיל, אמרתי, זה ברור, זה כאילו, זה מובן מאליו. שבדיעבד זה כן דברים שהיום אני חושבת עליהם ואני מזדעזעת מזה. אולי אנחנו מפחדים גם שיקטינו אותנו, זה סתם נדמה לך. מה את עושה סיפור? מה פתאום הוא מראיין מעולה או היא מראיינת מעולה? אם אני זוכרת את זה לפרטי פרטים אחרי 7 שנים, אז כנראה שזה חקוק אצלי, חקוקה אצלי הסיטואציה לגמרי. אני מאותו היום התחלתי לעשות הכל כדי להיות עצמאית, והיום אני עצמאית, רק בגלל הדברים האלה. אני חושב שבגלל שהתרגלתי לכל האמירות וההערות שזורקים לי באופן די קבוע, אז באותו רגע לא היה לי אכפת, פשוט רציתי לה, כאילו לעבוד. אנשים חושבים שהמעסיק יכול לשאול כל מה שבא לו כשהוא מראיין במקום העבודה. יש כזה עניין שעכשיו אנחנו גם מראיינים את מי שמנסה לקבל אותנו לעבודה, לא פחות. די, כאילו הגיע הזמן שגם אנחנו קצת נזדקף ונסתכל למראיינים בעיניים. המקום עבודה שבו אני עובד כרגע, דווקא על סמך זה שאני צבעוני ומבטא את עצמי חיצונית,
קיבלו אותי לעבודה הזאת. אני יכולה להגיד מהניסיון שלי שיכול להיות עובד שרובץ במסדרונות ובמשרדו שעות רבות, ולא ייתן את התפוקה של אימא לחוצה שמאוד רוצה להוציא את הילדים שלה מהגן. ויהיה מקום שימצא את היתרון היחסי שיש לכם.